אחת השאלות המעניינות, האם לרצים למרחקים ארוכים יש כישורים מיוחדים שיכולים לעזור להם ברכישת חברות. מה הקשר בין רץ מרתון לעולם העסקי? לכאורה נראים תחומים שויים לחלוטין, אז זהו שלא. אלי הוא האדם הראשון בהיסטוריה שהפתיע את העולם ורץ מרתון בפחות משעתיים, שעה 59 ו-40 שניות. האם הוא יוכל להעריך שווי חברה בצורה אופטימלית? אני אנסה להראות לכם במספר מהלכים קצרים האם יש קשר בין עולם הריצה לבין הערכת שווי חברות? וחלילה שלא נטעה בהסקת מסקנות בזיזה, כפי שנטען שאם התרנגול קורה כל בוקר ואז זורחת השמש, הרי שקריאת התרנגול היא זו שגרמה לשמש לזרוח. אז בואו נתחיל. איך רוכשים חברה? ואיך מתכוננים למרוץ מרתון? איתור החברה זה השלב הראשון. חייבים להיות פרואקטיביים. חברות או המרוצים לא יפלו לנו מהשמיים כאשר אנחנו יושבים על הספה בסלון. צריך לנקוט יוזמה. לפעמים לפתות את החברה בהצעה אטרקטיבית. בחברות גדולות יש מישהו שזה התפקיד שלו. כמו במרוץ, אתה מנסה לבחור את המרוץ המיוחד עם הנוף המראיב וקהל שמעודד ומריע מרוץ מהיר שייצור ערך עבורך. בדיוק כמו באיתור חברה לרכישה. חברה שתוכל להקפיץ אותנו לגבהים אחרים, לעקוף את המתחרים. לבדל וליצור לנו יתרון תחרותי. עדיף לשחות באוקיינוס כחול מאשר אדום מדם המתחרים שנלחמים בינם לבין עצמם. לפי חוקי וולסן, הרבה אנשים מצליחים יותר טוב מכם לא בגלל שהם מסוגלים ליותר, לי אלא בגלל שהם השיגו מידע מודיעיני ומידע עסקי שלכם אין אותו. לטענתו, אם ביצעתם את שלב א' נכון, הכסף יזרום לתוך העסק. אחרי שאיתרנו את החברה המתאימה לנו, נבקש מהחברה להציג את עצמה מי את? משחק פוקר, זה משחק פוקר קשוח של שני הצדדים, בין מוכר לקונה. כל אחד שומר את הקלפים ולמה הוא רוצה את החברה ולמה הוא רוצה למכור, קרוב אליו. כל חברה, השיקולים שלה. לפעמים מתרחש מהלך של בית ביט, כמו פוקר, כאשר יד גרועה בפוקר מביסה יד מעולה. למוכר יש נטייה להגזים. נטייה להגזים, גם במרוצים מציגים תמיד תמונה ורודה, כמו תמונות שמעלים לאינסטגרם, תמיד הכל יפה, תמיד הכל מוצלח כל כך. כנ"ל כאשר רוכשים חברה. מציגים שורת רווח משופצת, מכירות משופרות, עם תנאים מאוד מאוד טובים. הרצים כמו המוכרים יעשו הכל בכדי להצליח. באחד המרוצים האחרונים ראינו רץ, שהוא אה, רץ של חברת אדידס, מקבל כסף מחברת אדידס, מייחצן את אדידס, ורץ עם העניים של נייקי. למה הוא עשה את זה? כי עליים של נייקי היו יותר מהירות. האם חברות יכולות להציג תוצאות ורודות יותר? הן יכולות. קבלו סקופ, אין חברה שלא מציגה ולא משפרת. את הנתונים הכספיים שלה, הם משחקים במלאים, הם משחקים בחובות מסופקים, במכירות, בעלויות, ובעצם גם אם החברה, אם הרווחיות שלה היא קרובה לאפס או פחות מאפס, היא תעלה קצת את הרווח. אין חברות שמציגות רווח שלילי אבל קרוב לאפס. הגענו לשלב התכנון. תכנון מהלך ריצה הוא סופר חשוב. חשוב לו לפתוח מהר מדי, האדרנלין על קו הזינוק שעומדים, גורם לרבים לרוץ מהר ואז נגמר הכוח. חשוב לנהל סיכונים מחושבים. בהערכת השווי, יש את השווי התיאורטי על הנייר, האקסל. אולם בפועל, החברה הרוכשת יכולה לשלם פרמיה, בגלל הערך המוסף שהיא מביאה. על מה היא משלמת פרמיה? אחד שליטה. האם בניהול שלי, אני מנהל טוב, אני אעשה יותר טוב. סינרגיה, רוב החברות טועות במחשבה, הן משלמות יותר, ואחר כך מסבירות את התשלום הנוסף באמצעות המילה סינרגיה. התכנון הנכון הוא לחשב מה החיבור של החברה עם החברה... הנרכשת, ולראות אם זה מוסיף לנו ערך. שם מותג זה הדבר השלישי. שם מותג אומר, על אותו מוצר בדיוק, אני מוכן לשלם יותר בגלל השם שלו. לדוגמה, הספירין של בייר, הספירין של בייר נמכר בפי שתיים מהמחיר שלו. מאותו הספירין גנרי רגיל. אם הצבתם לעצמכם יעד לסיים בתוצאה מסוימת, היו ריאליים לגבי התוצאה אותה אתם רוצים להשיג. וזאת בתנגורים שונים. כמו למשל, מיקום התחרות, מזג אוויר. תוצאות עבר שעשיתם, כנ"ל לגבי רכישת החברה. היום המטרה היא להשיג דריסת רגל במדינת יעד, להיכנס לשוק חדש, למוטט מתחרים, קשרים עם הקהילה ולזכות בפרויקטים אסטרטגיים. ניהול משא ומתן, כמה לשלם עבור החברה, חלק הכי חשוב. משא ומתן של הרץ עם עצמו, האם לצאת לאימון מוקדם בבוקר, לרוץ ריצה ארוכה או קצרה, אימון איכותי או לא איכותי, עליות או ירידות, ומשא ומתן טוב, שני הצדדים צריכים לצאת מרוצים. הרץ מרוצה מהאמון והחברה מביצוע רכישה. לא יוצאים ממשא ומתן ואומרים, דפקתי אותו, ניצחתי. אספר לכם סיפור שלא כולם מכירים. עסקת ענק בין חברה אמריקאית לחברה ישראלית, נחתם חוזה. אחרי שנחתם החוזה, באה החברה האמריקאית והוסיפה כסף לחברה הישראלית. למה היא עשתה את זה? היא עשתה את זה כי זיהתה שהחברה הישראלית תפסיד כסף בעסקה הזאת. בסוף, כל חברה אמורה לבוא ולנתח וליצור משא ומתן או ליצור עסקה. שכולם יהיו אה, מרוצים מהעסקה הזאתי, למרות שבאים לעסקה בצורה מקצועית, בסוף כולם אמורים להיות מרוצים מניהול משא ומתן מוצלח. יכולת ניבוי, בכדי לנבא קדימה, צריך ללמוד את העבר. האם עבר גרוע מנבא על עתיד גרוע? התשובה היא לא. אובר הונפקה ב-75 מיליארד דולר, למרות שהיא הפסידה לפני ההנפקה מיליארדים. אבל צפי זרמי המזומנים קדימה, הפרי קשפלואו, צפה גידול ברווחיות. כל חברה מנתחת את הצפי קדימה, אבל היא כן מסתמכת על מה שהיה בעבר. רכשנו חברה, פתחנו בקבוק שמפניה, התפנקנו בתיקים של בירקין בשווי 100 אלף דולר לתיק בודד. כן, כן, 100 אלף דולר, זה המחיר. אגב, התיקים של בירקין מדהימים. תיקים מאור, עבודת יד, משובצים ביהלומים. מי שרוצה להזמין, שירוץ להזמין. זמן המתנה, שנה לפחות. האם אפשר, או האם ניתן, להעריך את השווי של החברה? האם ניתן בעצם להעריך שווי לכל חברה? האם כל אדם יכול לרוץ מרתון? אז זהו. כמו שלכל רץ יש את התוכנית המתאימה לו, גם לכל חברה יש את המודל הפיננסי שמתאים לה. אפשר לקטלג את החברות בגדול לשני סוגים. חברות מהכלכלה הישנה וחברות מהכלכלה החדשה. חברות מהכלכלה החדשה זה חברות שבצמיחה מהירה. חברות כמו אמזון, פייסבוק, טיק טוק. חברות כאלה אפשר להעריך לפי מודל. דיסקאונט קשפלואו בנוסף, לחברות כאלה יש מספר משתמשים ואפשר להעריך לפי כמות המשתמשים שלהם. כמות משתמשים או מחיר למשתמש, בדרך כלל זה בין 50 ל-100 דולר למשתמש. למשל, טיק טוק, אם יש לה 1 מיליארד משתמשים, אז השווי שלה בקירוב 50 מיליארד. אינסטגרם, 1.4 מיליארד משתמשים, סביב ה-100 מיליארד. וואטסאפ, 2 מיליארד משתמשים. שווי שלה בערך כמו כמות ההודעות שנשלחות ביום. בערך, מעל 100 מיליארד הודעות ביום הסוג השני זה חברות מהכלכלה הישנה, כלכלה הישנה זה חברות לואו-טק, לא תעשייה כבדה, קמעונאות, בנקים. שתי דוגמאות או שתי נשים אה, אה, עוצמתיות שאני אוהב להזכיר, זה מיס פילדס, שהקימה חברה מאפס ומכרה אותה ב-200 מיליון דולר. חברה, ש... אה, אישה שהמציאה עוגיות שוקולד צ'יפס מדהימות וטעימות, והצליחה בזכות עצמה. עוד אישה חזקה, רוז בלומקין, מאגרת מבלארוס, שהקימה חברה מאפס ומכרה אותה ב-90 מיליון דולר. Eh, חברת רהיטים ועבדה בחברה עד גיל 102. האם יש מזל eh, בריצה או בעסקים? בריצה אין מזל. עושים את התוצאה בהתאם לצפי האימונים. ברכישת חברות הדעות חלוקות. עסקת ענק בשנת 2006, גוגל רכשה את יוטיוב בסכום דמיוני של 1.65 מיליארד דולר. לא ביצעו הערכת שווי מסודרת. האם זו עסקה טובה? אם אני אגיד לכם שהייתה תביעת ענק כנגד החברה, אז. על הפרת זכויות יוצרים, האם עדיין העסקה טובה? לפי חוכמת הבדיעבד, עסקה מצוינת. גוגל, יוטיוב מוערכת היום ב-500 מיליארד דולר. אבל דאז היא לא הייתה בטוח העסקה הכי טובה. האם רץ שואף להשתפר? רצים תחרותיים שואפים קדימה, להשתפר כל הזמן. לעומת רצים חובבים שרצים בשביל הכיף. בחברות לא רצים בשביל הכיף, רצים בשביל הרווח. show me the money. האם זה יכול להשתנות מתישהו? מילטון פרידמן אמר פעם, שבעצם המטרה זה להשיא את ערך החברה, להביא כמה שיותר כסף לחברה, שורה תחתונה. היום מנכ"לים שמים דגש יותר באחריות חברתית, בהשקעה בעובדים, ביצירת ערך ללקוחות, בטיפול הוגן ואתי, ושמו את שורת הרווח איפשהו במקום יותר נמוך. כלומר, הם שמו דגש על דברים, דברים אחרים. והשאלה שנשאלת זה, האם בעצם הם יכולים לבוא ולהחליט, למשל, אם אני מזהם אגם, או מזהם... שטח של אדמה, האם אני רוצה לקבל החלטה לפני שאני מזהם? כי אחרי שאני מזהם, יהיה לי קשה לבוא ולתקן את זה. האם ההשקפה החדשה תשפיע על מחיר החברה? כנראה שלא. ריצת העדר, כל רץ צריך להתמקד בתוכנית שלו וביכולות המותאמות שלו. אחד העקרונות החשובים במימון נעוץ בשאלה למה למנגים מבצעים התאבדות המונית וקופצים מהר גבוה אל מותם. האגדות מספרות, למינג זאת חיה קטנה כמו אוגר. שראו למינגים שהם רצים, עולים על הר גבוה וקופצים למים ומתים, מבצעים התאבדות המונית. בפועל מה שקורה, הלמינג, חוש הראייה שלו הוא מאוד מאוד חלש, וכשהם מחפשים מקורות מזון, אז הם הולכים כעדר כקבוצה, ובג... ובגלל שהם הולכים כעדר, הם נופלים גם אחד אחרי השני אל מותם. במימון, יש את חוק העדר. המטרה שלנו, זה בהערכת שווי חברות, שלא נרוץ כמו למינגים ונבצע התאבדות המונית, אלא נעצור, נשתמש בכלים להערכת שווי, וניישם את החוקים. סיימנו מרוץ מוצלח. האם פורשים בשיא? ריצה אינה תהליך מתמשך. אימונים, סבלנות, ולאורך הדרך קוצרים את הפירות. עוד מרוצים, עוד הישגים ומתפתחים. גדלים ונהנים. גם בעולם העסקי, אה, הצמיחה וחשד החברות היא מתמדת. המטרה שלנו זה לא להישאר מאחור. בכדי, בכדי לקנות חברה, לא צריכים את כל הכסף היום. אפשר לקחת מימון, אפשר לקחת הלוואות. אם המימון יותר זול מהתשואה שהחברה תייצר לנו, לכו על זה, סליחה, רוצו על זה. משפט לסיום. אם שמים את גרף כמות המשתמשים בפייסבוק בשנותיה הראשונות מול החוב הלאומי של יוון, מקבלים קורולציה כמעט מושלמת, למרות שאין קשר סיבתי בין השניים. אנלוגיות ואנקדוטות מכניסות עניין, אבל לא תמיד הן מדויקות. קריאת התרנגול לא הביאה את הבוקר, אבל אם אתם יודעים לרוץ, אתם יכולים להיות מעולים בלרכוש חברות. תודה רבה.